האינטרנט, בעברית מרשתת, רשת מחשבים גלובלית שמקשרת בין מיליוני מחשבים בכל העולם. אינטרנט עכשיו, איש הזהב, אינטרנט חבר אותי. אינטרנט יקר, חבר אותי עכשיו. הכל החל בשנת 1969 בעיצומה של המלחמה הקרה. משרד ההגנה האמריקני ערך מחקר במטרה למצוא דרכים חדשות לתקשורת בין הגורמים הצבאיים בשטח לבין משרדי הממשלה. המסקנה הייתה שיש להקים ערוצי תקשורת חלופיים, כך שגם במקרה של מתקפה גרעינית תהיה דרך להעביר מידע. בעקבות זאת, ארגונים שונים פיתחו לעצמם רשתות מחשבים פנימיות. כדי לחבר ביניהם, בשנת 1971 נוסדה רשת ARPANET, שנועדה לאפשר למחשבים מרשת אחת לדבר עם מחשבים מרשת אחרת. בשנת 1978 נשלח הדואר האלקטרוני הראשון, שבו הזמנה להגיע להשקת דגמי מחשב חדשים. בתחילת שנות ה-90 נכנס לחיינו ה-WWW, World Wide Web, היישום הפופולרי ביותר לאחר הדואר האלקטרוני. מדובר ברשת של דפי HTML, שפה מיוחדת ליצירה ועיצוב של עמודי אינטרנט פשוטים שהוכסנו במחשבים שונים ברחבי העולם וקישרו בין זה לזה. ב-1991 הוקם אתר האינטרנט הראשון של המרכז האירופי לחקר הגרעין. האינטרנט התרחב מעבר לתחום המקורי שלו, צבא ואקדמיה, וחדר בהדרגה לעסקים ובתים וגם לאנשים פרטיים ברחבי העולם. תוך 6 שנים היו כבר כמיליון אתרי אינטרנט. בתחילת הדרך הגלישה הייתה באמצעות קו טלפון וברוחב פס קטן, קצב איטי במיוחד מכיוון שמערכת הטלפון לא תוכננה להעברת נתונים. בתחילה האתרים היו פשוטים למדי והצופים לא היו יכולים לתקשר אחד עם השני מלבד בדואר האלקטרוני. בשלב מאוחר יותר נוספו הצ'אט והפורומים שאפשרו תקשורת פומבית ומיידית בין המשתתפים. הפיתוח הבא היה רשתות חברתיות ואתרי העלאת תוכן אישיים שאפשרו נגישות של כל גולשי האינטרנט לתכנים, אבל לא הכל נחמד, האינטרנט יכול להיות גם בסיס לפעילות שלילית כמו האקרים שפורצים למערכות מחשב וכמובן הפצת וירוסים וסוסים טרויאנים. I want everybody here to be careful about what you post on Facebook. Cuz in the YouTube age, whatever you do, it will be pulled up again later somewhere in your life. נכון לשנת 2009 יש בעולם יותר ממיליארד ו-600 מיליון צרכני אינטרנט, כמעט כל אדם רביעי, 42% מהמשתמשים באסיה, רק כ-4% באפריקה.